really how we live. ושלום לכם אנשים קרים כאן, אקסקיפ עם זאל. לא היה הרבה זמן לצלם, אז חזרתי היום בסרטון של מייפל, לא אומרת עליהם הכי הרבה עכשיו, אמר לי הכי הרבה זמן. כאן קראתי מרינה פריימפ, קראתי איזה שם חזק, ואנג'ליק בוסטר. עכשיו, אין לי כוח עכשיו לעשות את כל הדברים האלה, אני יודע, נעשה סקי. פשוט נעבור את זה וזהו. לפעמים מדקה לי עכבר, למה יש לי עכבר? בלי להעליב. לא רוצה לצאת יותר מדי. זה אוטיסט. זה היה מתקפה ממש טובה. זה יקפוץ פעמיים. זה. רגע. זה מחזק את האקולוגי. ככה קורא לזה. וזה עושה לי... לא צריך את זה בינתיים. נתחיל עם זה. אוקיי, מה שתצא. איך הופכים לבת הזאתי? הנה, די דרים בה. אוקיי, מה זה דרס אפ? הבנתי. אוקיי, אני אומר נשים אדם את זה פה, את הדרס אפ נשים פה. אני פשוט רגיל ככה לשים את הסקילים שלי. אם זה פשוט צריך לקפוץ במים, את זה נשים פה. טאק. רגע. לא יודע מה זה. אוקיי, אוקיי, אקספט. ואנחנו נקבל גם גדים כאלה בהמשך. זה סוג של הארץ של הקייזר. אני אעשה כמה שיותר בהמשך עם השחקנית הזאת. היא גם כוסית, שתבינו. קודם כל שם שיער מגעיל, אבל אם את החפושת הזאת, אם את טרנספורמרית, זה יותר מגניב. ויש לה גם תקפות בין החזקות, תאמינו לי, היא בין הטובות, לדעתי. סיימה, קודם כל, להפוך ליפה. תודה. נראה לי שאני שנייה צריך... אני שנייה חוזר. תשארו פה. זה שכן בשנייה שלי זה 5 שעות, סתם, שאני חוצה. וחזרתי, בוא נמשיך. כפר, לא חופר עם הצדה, אני נסבני. יופי. סקי סטארטר. בוא נחופר. כל הפרק הזה יהיה רק על חריפות והחפירות שלו. אז זהו. אם יש לו עשר נור, אני רואה אותו. יש לו עשר נור, אז... הנה סטארט. אלא, אני יפה יותר. אוקיי, בוא נתחיל. זה... רגע. קוראים טמפסט, קוראים... ואני גם צריך לחזק. זה סווי, יופי. הנה, דאב ג'ומפ. שיט, אני מצאה. הכוח ידע, אז הכל עשיתי, חוץ, שיט, קלתי עכבר. רק שנייה, זה חוזר לתוך כמה שניות, הנה. ככה. הנה, חזר, תודה. בואו נעשה את זה. שיט. אני חזור לכם שהם... אני אחבר ועשיתי אותו בחדש. בעצם... שאני חזר, ג'ומפ זה פה, ולקחת זה פה. כל זה אני שמח את זה פה. את כל זה פה. הנה. איזה איטית אני. ואם מישהו מכיר את זה? רגע, אני פשוט לאג קטן. לא, זה לא עובד. שיט, זה עכבר, שקל. הנה מה שהיא עושה, אפשר לצאת לעשות. אני רואה בזה מתקפה הזאתי. לא. מה זה, אני כן זה לעלות כמו זה.
שנייה בודק פה. מה זה איך עשת את ה... זה... מה זה? סתרבם, לא יודע מה זה כל החרטות האלה. לא! למה חזרת את עצמך? חוערת. פייל, פייל. שלום, למה אני לא יכולה לעשות מתקפה? אבל פייל. נו. סך הבא. זה ממש לא מקצועי, בסדר. מה זה, אם זה יכול לעזור לי? למה זה פייל? מה הקטע? מה זה, אני סגר לי את זה פה? סגר לי פה? איך אני מוציא את זה? אני צריך עוד 90 שניות? או ש... מה נעשה ככה? אני מתאר ממש. לא יודע מה זה, לא עובד לי. לא יודע מה זה. מה זה? זה היה מתסכיל, לא פייר, לא פייר. איזה סרט מגניב, איזה כיף, איזה כוסית. יו, קיפלתי כלפיים, לא מאמינה. ויש לי גם גבות יפות, ויש לי גם כפפות, ונהייתי כוסית. יש לי גם עיניים גדולות, בגודל של האור שלכם. יש לי ראש מוזר, בצורה שונה. נו, עכשיו... אני כבר נסגר בצ'אט, בוא נראה מה קרה. לא יודע. נעשה את זה מחדש, משהו. הנה, זה המתקפה שרציתי. הנה. ביי, שונא אתכם. יותר מהר, שמנה. הנה, זה אחד הטובות. יאללה, אני סוס. איזה חזק זה. כל ימים על אקספי יחסית לעמוד כאלה אני מכוון יש קופסה כזאת זמן וואי, המדלת צריך יש יש קיבלתי את מה שרציתי יש וזה תמיד אני לא מאמין איזה כיף וזה תמיד וזה גם לתמיד. רגע, בעצם בוא נראה מה היה כמה זמן זה? כן, יש את זה תמיד. רק אני צריך להחליט באיזה מקום אני שם את זה. אוקיי, נלך לפה, שים את זה ב... שים את זה פה. וככה, ככה, ככה, נרד ממנו, ממנו, ונמשיך. שיט מי בא? מי בא? מי בא? מי בא? נשמה מי בא? אני סוסה אני סופר גרל כן, אני סופר גרל וזה אמיתי אני סופר גרל וזה מגניב אני סופר גרל כן, יש לי גם שיער מגניב יא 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 אני סוסני אני סופר גור
יש. בוא נחזיק. בוא. שיט. הרבה מעצבן. תחזור. הנה, חוזר. תוסי עם העיניים, חצוף. אוי, קר לי. אני מצטנן, סתם. נגיד כרף של השולחון, עוד קצת, יאללה. אני יותר מהיר. צד שני, אחורה, קדימה, הדלק, אחורה. מצייר על זה. אני חושב שזה או שזה בג במייפל, או שזה פשוט אמיתי. לא נראה לי שזה הגיוני שעשו דבר כזה. בכל השחקנים במייפל, בכל הג'וב שהיה, עד עכשיו לא עשו כזה דבר. שיכול לתקוף בלי הפסקה, לעשות עם זה ועוד ללכת עם זה. בואו נראה גם מפלצות בדרך. יהיה לך עוד רמה. כן, זה האמיתי. היט. יש! זה נפלה! תמו אותו! עם שלי חבובי. כן, חבובי. הוא אלה גדולות. עשרים כאלה. יש, אמר 14. חזק אחר כך. אני חושב שאחרי כל ה... אחרי שאני אסיים את כל המשימות ואגיע לרמה 30, ואז אני אתחיל לעשות טריינינג אמיתי במקומות אחרים. בקיצור, אחרי שאני אסיים את כל המשימות, אני אעשה... אני חושב ש... אין לכם כוח עכשיו לראות סרטון שלם בהילוך רגיל. אז אני חושב שאני... יעשה את זה הילוך מהיר. בוא נעשה לפה. זה לא שווה, סתם. זה גם שווה. אבל... גם ככה ברמה 30 כל הסקיילים הגיעו אליי, זה לא... הכי מזיז לי. כל הסקיילים הגיעו אליי, התכוונתי... ראשית כל הסקיילים שהם מילים. אוי, זה בבוק של האקספי. יואו, אני מכיר את זה, אחד החזקים. הרבה זמן לא היה את זה. יאללה, חוזרים. אוי, יואו, החרפתי עכשיו. יואו, זה מפחיד זה היה עכשיו? נו כבר. וואו, אני בא. למי אני צריכה ללכת? אליו. תודה לך, תודה. אני אתחיל ככה. זה ככה. זה פה. מה אני אעשה את זה? רגע, וגם... אוי, הנה זה פה רוצה לקחת אותי. ועכשיו, 9 בבוקר ככה. למה הלכתי בבית ספר? כי אם... לא התעוררתי. עכשיו כולם יצחקו עליי. סתם. שיט, שיט. חבר מעצבן!
Bart Harda. אין חזר. יאללה, זהו. פורטל. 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 אוי, אין לי רגע שם. וואה, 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 וואה. עם מי התעסקתי? זו זה עם פה השמנה. כל מי שיהיה לי כפרה. יאללה, ממש בעשרה. שיט, תתקע לי אחבר. למה עכשיו? די, משחק עד שחזור. חזר. שיט. לא, מה הקטע של האחבר הזה? מה עכשיו איסה כאלה לנו? נבא. מי בא לאבא? אני! אתם יודעים, אם אני לא טועה, סיפרו לי שמתקיפה מידת החיים שלה. או שבגלל, לא צריך בכלל אמפי. נו... אני רואה שהיא לא צריכה בכלל אמפי. שיט, אני מלמות. בוקי HP. שיט! אמק. שם את זה פה. רגע, ולמה? פה. משנה. מי בא? מי בא? מי בא? אני סוס אני. אוי. שיט, אני מפעיל. נו, למה אתה לוקח? אה! אל תרביצו לי! אני ילדה קטנה. ואלה, שבי. רציתי לדעת באיזה ג'ובי. יש! פיירט, פיירט, לא יודעת איזה. יו! הייתי רמה 99.96 אחוזים. איזה חזק. מי בא? שימות פה ממש טובות. תביא לו כוחות גבור! מה אני אמרתי, עם כל הכבוד אני הרגתי אותם. אופס. ומסריח.
נו, כבר תביא לקחת, מה ביקשתי? שלוש? למה לא חוגז כלום? מה יפה? כאלה 20? נראה מה יש פה? מולי למעלה תן לה רמאים וואי יו שי דווקא עכשיו רגע מקווה שיש לי את ה... מקווה שיש לי את זה לכמה פעמים שיט תחזור וברמה 70-80 אני אעשה GFA 70% שזה מדריך על זה סבבה למה עשיתי את ההתקפה הזאת סתם יאללה עוד אחד עוד אחד עוד אחד עוד אחד עוד אחד כפר תוציא תוציא עוד רמה, יש, אני רמה 20, איזה כיף, לא מאמין, ככה, רק תבדוק משהו, אם אני לא טועה פעם בשנה אמרו לי, שבעצם נקס מביא 5,000 ונקס בחינם, כבר הם הביאו, לא, לא, זה מייפל פוינטס, שיט. יש הפתעה? יש, מה יש פה? נו, מה זה עם זה? רגע, שאין לי ה-HP או ה-MP זה ממלא לי את זה אוטומטית, אם אני לא טועה, אם אני לא טועה. על אבו כפר בו מה זה פה גייזר? מה לא נגמר את התקופה שלו? שוט! הרבה מאפן יאללה עומד דרמה 31 וגמרנו ויש לעשות טריינינג רגיל בניהול סיטי הסרטון הזה יהיה בין ארוכים למה יש זמן? למה יש הרבה זמן לא עשינו סרטון? וואו וואו זה נראה לי המקום הכי של הכי זה פה וואו אני לא מאמין יו מי בא? מי בא? אתם חולים עליי בכלל? וי? לא, עצור. לא! אוקיי, 20 כאלה. קודם אחד עסק איתי, חבל. אני מרוקאי ואני עצבני. זה נהג לזה מחובר.
רגע, נקרא בתחת, סתם. וואי, איזה איזה... מה, אמנתם לזה בכלל? מי שימין, יצא פסיכי. לכל הבנות, לכל הבנות. למה אתם לא באות למייפל? מייפל זה דווקא ממש מגניב. אני הייתי מעדיף לכם לבוא למייפל. מישהו ראה את זה? דברתי בסקייפ חברה. סתם. וגם אני יכול, לכל הבנות, אני רוצה להגיד לכם שיש ילדה בכיתה, קוראים לה אור שושוע. סתם. והיא משחקת מיינקראפט, היא משחקת מייפל, היא משחקת קומבט טאומס. מה שאתם רוצים, גיימרית, מה אני אגיד לכם? נודלה ככה. כולנו מתאסף, עושים אספה. שיט, למה לך? וואו, כמה אקספי. יאללה, רק עוד 7. רגע, תבדוק. יאללה, אני גמרתי אותם, זהו, גמרתי אותם. איזה סוס אני, איזה סוס אני. שיט. 50 ואלה מסוכנים. עזור, עזור. בואו. בואו. יאללה. אתה לקח את הקופסה. בואו נראה. מה? שיט, דווקא עכשיו? דווקא עכשיו שנתקע לי אחבר? זה פשוט. יש טמפס קוין. אוקיי. ורציתי... כן, רציתי... לנגוע... בהם... לא רציתי לנגוע בהם... כי אני שומר נגיעה. יאללה, עוד אחד, אבל אני נסיימתי, יאללה. בוא נחזור את זה כמו אישה. אופס, טעות שלי, זה לא בכוונה. ועכשיו נובה. סתם, אני צוחק. יאללה יאללה יאללה, עליתי רמה נובה, רוצה להיות רמה 30, קבל מכפוי כאלה מגניבות, ואז נעשה צ'ק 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 צ'ק. חבר מעצבן. אוקיי, פלטיפוס, פלטיפוס. רגע, חכו דקה. יאללה. לדרך. כן, לדרך. יאללה. עכשיו כל ה... זה בנות, כל הנובה בנות. איזה כיף. יאללה. אוי, אלה נראים חלקים. שיט, דווקא עכשיו? עצרו בזה, עצרו, עצרו, אמרתי עצרו. אוי, אני מוריד את המשנייה, אני מפחיד. הנה, נהייתי חזק.
איזה סופר גרל. אני צריך לעשות איזה שיר ולהכין אותו גם. כן, סופר גרלי, כן, סופר גרלי. היא מופיעה בכל מקום. יש לה אגודלים חזקים מאוד. סופר גרלי, סופר גרלי, לעולם. סופר גרלי, סופר גרלי. אולי אני אקח את המוזיקה של ויסל ואקח את המילים שלי ושים אותם ככה. ואז כזה יהיה כזה. אם את יכולה להיות כמו אני סופר גרלי, כן, אני מגניב. והיא באה אליי במבט מוזר. יש. תעצבנו אותי, אני מורכה ולהזבנה. יש. עוד 700. עשרים כאלה, בכל דבר צריך לעשות 20. מה, אני עושה 20 של שכיחה? אני עושה אותי. בלי להשוויץ. באמת. יש לי אמונים אשיים. אמן כושר אישי. שבעצם יש לו אישור שיכול להכניס ילדים מתחת לגיל 16 לחדר כושר. יש לו גם חוג שם. חוג כזה של ילדים בני 13-14. הוא גם מאמן ילדים בני 6, אבל לא בחדר כושר כמובן. בני 6. אז כן, אני מרים. וכן, אני מרים. וכן, אני מתאמן. אם תרצו, יש לי חכם או משהו? בכיף. ועוד משהו, מישהו יודע איך עושים פייסקאם? יש לי מצלמה בחדר. אני מצלמה עצם מחשב כזה. מי שיודע ויכול לעזור בכיף, יש לנו סקייפ שלו למטה. יאללה. יאללה, עוד כמה זמן, נו? יואו, זה מגניב. יש, ארטיק! מה זה? פיירט, רמה 30. אמרה. כן, היא תרצח לך. אתה עם אמא, כן היא מסוכנת, מסוכנת וברודה. אז תברח אחי, כי היא תירה לך, סתם, תרצח אותך. כן, איש מנה עם שיער מכוער. היא רוסיה גורילה עם הארוך בצד. היא תרצח לך את האמים עם אמא מהר. אז תיזהר ואיר למה היא שמנה יותר. יאללה. יו, לא מאמין, קיבלתי נשק של טריף. תם אותו, תם אותו. יאללה. על הפועל. יאללה, אוי, הורדתי את כולם. יאללה, עוד 5. ועוד משהו, רציתי איכשהו לעזור לאלה שבתקופה הזאת, מי שלא יודע עכשיו חורף, אם תורד את הסרטון הזה אחרי התקופה הזאת, אחרי כל ה... הצפות שיש באיילון ויש בזה, בכבישים ויש פרקים. רציתי להגיד לכל מי שהוצף לו הבית, שביתו הוצף, ושגר עכשיו נגיד אצל אנשים אחרים, או בקהילה, נגיד עצמו לרוב החלשות, שאנשים בעצם מילה שלא עליהם בית וזה, מילה שהוצף להם הבית, גר, הביאו לכל העיר. אם אתה יודע, בית חפר, הביאו להם סוג של שיט. למה? לא! אבי קולי החבר וגם אתה. הביאו להם סוג של שמו להם מוזרנים על הרצפה וזה. והביאו להם לשכב שם, לישון שם, עד שיחזירו את כל הבתים. ואנשים בעצם
צוותי חילוץ בעצם באו עם סירות, ממש הוצף להם. מי שלא יודע, פשוט אני מספר את זה. ואני מאוד משתתף בצערכם שהלך לכם הבית, ובטח גם כל הצצועים, אם אתם משחקים במחשב או משהו, בטח נשרף או משהו בגלל כל ה... אז זה... נשרף, זאת אומרת, לא נשרף באמת, כאילו, אם זה נשרף בטח שם הם מומחבים, אבל נשרף לנו כל המעגלים שלו. אז אני משתתף, באמת. אני רוצה שזה יקרה לי. בטח שאתם רוצים שזה יקרה לכם. אם זה קרה לכם, חס וחלילה. אני לא רוצה שזה יקרה לאף אחד. נתקע לי עכבר, איזה בסה. חזר רק את זה. תחזור, תחזור, יד חזר. כולם איתי, תחזור, תחזור, תחזור. חזר, יצא, רק שנייה. נוציא ונחבר. רגע, חזר, זה לא מקצועי. הוא כבר, תחזור, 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 תחזור. רגע, אחרז את זה לפה. יאללה, הנה. עכשיו, הנה, רגע, קראת כמה זה? עד 20. לא היה לנו מספיק, 6 כפול 3, 6 כפול 3, 18, בינתיים יש לי שם, כן, מספיק, בדיוק, אמרתי לכם. אני חכם, אני חכם, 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 חכמר. יאללה, יאללה, יש! יאללה. יאללה, כחול, יאללה, יאללה, כחול, יאללה, יאללה, כחול, יאללה. זה לא ייגמר. נראה לי זה פרק של מה שבעצם מה שמתחילים איתה, וכשנגיע לרמה 30 נתחיל פרק חדש. על האדום, על האדום, על האדום, על האדום. אוי, משהו של אלו, זה פה. קסנדרה. על אדום, על אדום, על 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 בוא נה, אני לא מסיגים לתת לי חזקים, חזקים יותר, מה זה? אופה, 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 מי בא, מי בא, מי בא, מי בא. על 20 כאלה. לא. יש, עושה צריך להרוג ולא לקחת. נהרוג אין לי בעיה, אני הרוג מלא. אבל 50? סליחה, הגזמתם. וואו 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 וואי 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 וואי. תגיד לי, מה עובר על אמא שלך? אתה לא רואה שאתה ממשיך לי בסרקות? תגיד לי. אופה, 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 מי בא, מי בא, מי בא? 71 אחוזים. 71 אקספי. תמותו, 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 תמותו. שיט, לא קיבלו נכון. יאללה. יאללה, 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 יאללה. יאללה, אדום, יאללה. אוי, פוצצתי להם את האימא. שיט, עוד שמעתי. Shit. Harder. Sissy, please. Wow, how the guys are doing. I'm going to take a look. Oh,
על הנום, יאללה, על הנום, יאללה, עוד עשר. אני חושב שאני עושה את זה מהר. היה... צורי. צורי. וואו. יואו, עוד ארבע. נו. עוד אחד, יאללה, עוד אחד, עוד אחד. ועוד כמה לעלות רמה? בשביל לעלות רמה? נראה עוד כמה כדי לעלות רמה? 98, 99. עליתי. יאללה, רמה 25, עוד 5 רמות, חברים. 5 רמות. בנה, המשימות האלה טובות. בשביל מה היחיד אני עשיתי אם יש לך בו את המשימות האלה? באמת, אני איתי אתכם. הרמה 30, מקום היחיד הזומבים. מרמה 30, פשוט יש לכם פה אחלה משימות. אני מודה, זה היה בכנסייה הזאת. זהו, סיימתי את כל המשימות שלכם. זהו כל המשימות שלכם, יא איזה מאפנים, יא וואלי, איזה חרה. כולה תרמה 25, למה דיברתי? הייתי יכול להישאר עוד. איפה כמה טמפסקו? כמה טמפסקו? יש לי 8. מה אני יכול להיות ב8? ספיישל. ספיישל. לא יודע מה זה. הייתי לוקח דווקא את זה. סתם. לא יודע מה זה בכלל. אוי, יש, יש משימות. נראה לי. ייי, יש 15-5. זהו, זה הכל. יש, יש עוד. איזה כיף! או, מזל. נראה לי זה האחרונה. סטייבל פלסט. מי בעלה? אני לא יכול ללמר בכלל. מי אתם? אללה, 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 אללה. נשוגע. יש, יאללה, סיימתי. מה זה? 36. יאללה, יש. יש, יש עוד. יאללה. כמה שנים לוקח תחנת כזה? ג'ו, מה זה? כמה עולמות יש? כמה פורטלים יש? מה זה? הייתי צריך עוד על זה. יאללה, הנה. בואו נראה. איך הם מראים עכשיו? הולך. מעניינים, איך ילדים? איך אישה? איך בעלים? בעלים, אתם מבינים שהוא כאב, נכון? סתם. יאללה, אבא, אדום, יאללה. אווו, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. מה אני צריך לעשות? לא, יש לי משהו שצריך לאסוף? אין משהו שצריך לאסוף? אין, נוצות כאלה. 40 כאלה? למה נראה לכם? למה נראה להם? מה המתח, מה המחרדתים? דבר בצלח. עכשיו נפלתי. אני מה אני? אני חושב שאני פשוט אעבור צ'אנל. יואי, יש שבת. יש! צ'אנל לבד. יאללה, צ'אנל לבד. יאללה.
למה אני שקט כל כך? 75% יאללה. וואו וואו, זה מתקפה טובה. שרת! שיט, מה אני עושה? איזה בלבול דפקתי לו לפנים. סליחה על זה חברים, פשוט עייפתי להם. אופס, שיט. אופסי, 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 אופסי. ו... מי שלא יודע, אני בווינדיה, אז אם הוא רוצה לשחק כל משהו, בכיף, בווינדיה. אבל... שיט. לא כבר, תחזרי, מתקפה. תחזרי. תחזרי... חוזרת רק עם התקיפים. גרגורי. סתם. 87%, 87%. יש! עוד הפתעה. יאללה, בוא נראה מה יצא, בוא נראה מה יצא. אתם מוכנים? שיט, איזה חרטה. יאללה, יש 20, יאללה, עוד 20. עוד 20, עוד 20. יאללה, בואו, בואו לאבא, בואו, בואו. יאללה. 62%. חברות לרמה 30 כבר, וזהו, ונקבעו את כל העניין הזה. אמרה שאני נכנסים לסוד שקר לי, בטלוף. אנא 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 אנא
Go go Power Rangers, do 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 do. על השלושים ואחת, יש לי שלושים. על עוד עשר. Go go Power Rangers, do do do. בואו אתם נעלה ואחרי זה נעלה למעלה, כדי שיהיה לנו מלא פעמים לעשות את המתקפה הזאת. עכשיו יכולים למעלה, דופקים להם את האימים. סליחה, סליחה. שיט. כיוון הנכון. אני חזק. תביא לקחת. יאללה. אופ, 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 אופ. יאללה, עוד. עוד שלוש. אם עומד ומוציא לי, אז גמרתי. שיט. יאללה, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. עוד אחד. יאללה, בואו לאבא, בואו, בואו, בואו לאבא. יאה, יאה. יאה. יאללה,
עוד שלוש עמות, עוד שלוש עמות, יו, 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 מן, עוד שלוש עמות, עוד שלוש עמות, יו, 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 מן, שיט. נראה שאני צריך לשים את זה פשוט וזהו. אתה יודע, רציתי לשים את זה מזמן. שים את זה ב-4 בינתיים. איזה מאפנים. Go go Power Rangers, do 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 do. You have a shiver, cousin. In the last few hours, I never got. We must have not done it. Kasha, Kasha, I don't really care. I'm going to really care. I'm going to. Morgim, Morgim, betuach. Ta-da! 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 Yes, out of melee! Bo, bo! What's the other? בוא, נו. עזוב לכן, בוא פה. זהו. חזכתי אותה, מה כבר קרה? בוא נראה אולי הם שיעור או משהו פה. רגע, אתה קרה? זהו. אני רואה שזהו. זהו. יאללה, רמה 18. עוד שתי רמות. בקטנה. יאללה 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 וואי יאי וואי יו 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 וואי יאי יאי יש מה קרה? מה אני עושה פה? זהו? 4,000 אקספי על זה? רק שנייה. הנה. יאללה. אתם גנבתם את האישה שלי שהייתה שמה חצופים חצופים וואו, עכשיו שמלא משימות מה זה כמה משימות האלה? מה זה? מה זה? מה זה? מה אני עושה בכל אחת? לא יודע פשוט נלך פה נהרוג אותם משהו פה? כן, זה משהו שפה. צריך לקחת את הדברים שמוציאים. וגם את זה בטח, כן. יאללה, יש לנו הרבה זמן להיות פה עכשיו. אני חושב שאתה כדאי לעשות את זה פשוט בהילוך מהיר. אבל אדם, לא זה כל כך. אם באמת נעשה החלטה. תגידו אם אתם רוצים מלוך מהיר באמת שאין לי בעיה וואי, קר לי זהו כבר, ככה זה כבר, ככה, ככה בנימה לי פה חיה ככה שהייתה לוקחת את זה אני יודע, אחלה לחזקים זהו כבר תקרח את זה כבר
ונראה מה יש בהמשך. סלניה, תמותו, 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 יא בייבי, תמותו, תמותו. וואי, נו, אני כוח את זה עכשיו. שבעים ואחת, די לנו. נו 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 נו, 71%. אני היום ב-30 ואני טסתי מפה, מה אכפת לי? המשימה מהאפנה הזאתי. מה זה אכפת לי, המשימה הזאתי? אה, רבה שלושים ואני טס פה. עם ניגוד 77. ב-NSC ואם אני טועה 73 יותר טוב, ולנו מתקיפים תשעה, סתם מתקיפים זה מלא. הם לא מתים, הם כל הזמן חוזרים. וואי, אני חשק עכשיו לזה, ממש אני חשק. אני חשק לאסוף. שיט, לא נמת. קח, חבר, רק עושה את זה, פוסטמה. זה מה שאתם מביאים לי? מצפנים. רגע. אני מגניב. וואו וואו, זה ייקח הרבה זמן. אני יכול עכשיו מלא רמות, מלא מלא. הבנתי, צריך לחרוג כמה כאלה וכמה את השניים. איך שתסיים פה אני אחרוג שם. יש וואו וואו, זה הרבה זמן עכשיו, מה זה? יו מרה, אני לא מאמין. תמות, תמות. וואי וואי, נראה לי הכי פשוט המשימה הזאת פשוטה ל... אם אני מצליח, אם אני אצליח לעשות אותה ואני לא אלך, אם... נראה לי אני למלא רמות, נראה לי אני לרמה 30 מיטה. האמת אני לא יודע איך עושים את ההודעה השנייה של מג'ניק בסטינג. אם זה משימה כזאת כמו של הקייזר ולמיניוס, שפשוט יש לכם את ה... לא רציתי למעלה, אתם שלוחצים עליה, אז סבבה, אני יודע. אז סבבה, זה אחד הגלים. יאללה. 30 לחם. יאללה, סיימתי איתם, אני צריך לעבור את זה לשני. יאללה, פה עשיתי 30 לחם, עכשיו אני אסוף את השאר, נהרוג אותם. נהרוג 50 כאלה עכשיו. איי איי איי, וואי וואי וואי, כמה שזה נפלא. סתם. יאללה, הנה. נראה לי אסיים לקחת הלחם יותר מהר משאני ארוג אותם. נראה. לא יודע, אני אומר, אולי, לא הרבה. אחוזים. בואנה, בקוד שאני תפוס!
עוד צ'אנל, אפילו יש לו כזה שיותר מדי אנשים, שאפילו איש מפליץ אחד אחי, יש אחד מפליץ, לא שאף אחד לא שומע. אוי. יאללה. הופה. מאמא, נראה לי מסיים עם 30 דקות. הרגתי 27, אספתי 37. עוד 13 לסוף. עוד 12 לסוף. ועוד 22 להרוג אותו. כן, 22. 20. ו-99 אחוזים, חבר'ה. עליתי רמה. כמעט. עליתי רמה. יש! יאללה, עוד רמה אחת, עוד רמה אחת, פליז, עוד רמה אחת, יאללה, עוד רמה אחת. נראה לי זה לא עליתי רמה. אם זה לא עליתי רמה, אני קודם לא יודע אם אימא. לא, נגיד עכשיו, אני אסיים, נסיים להרוג לפני שאני אסיים לקחת. הנה, 45, ב-40 לחם, ב-46 לחם. יו, אני מתקרב, אני מתקרב. יו, אני מתקרב. יאללה, 49. יאללה, 49 ו... יש! אני הולך לסיים את זה, זהו. זהו. ניצחתי. ניצחתי בהידברות. יאללה, עוד 2 ועוד 1 פה. זהו, גמרתי עם להרוג. עכשיו רק עוד 2 לקחת. גם תביאו עוד 2 לקחת. תביאו עוד 2 לקחת, חצוף. תכן. יאללה, תכן. זהו. שיט, נו, אני רוצה לעשות להגיד זהו. כל הסימן אותי, פשוט תעלו אותי לרמה 30 וזהו. נו, תוציא לחם, אני ב-49. יאללה, כמעט. יש. עזבו אותי. יש, גמרתי. זה. ואיפה המשימה ככה שמורה לעלות לי בראש, כי סיימתי. נו, אספתי. לא, אל תגידי לי שאני עכשיו חוזר לעיר. לא נורא. לא יודע מה די חזרה, אבל לא משנה. מפה משהו טוב אני יודע. אם אותו זה היה מהאמצע. כן, באמצע. כן, ומפה זה היה. לפה. אם אני לא טועה. מפה. לא, זה לא פה. לא, זה לא פה. איפה זה היה? אני מפחד, אני לא יודע מדי חזרה. יש, מצאתי. בוא נראה. יאללה. תעלי אותי רמה, תעלי אותי רמה. כפר עלייך. יש! אנחנו נחזק, נחזק גם פה. מנסן. נו, יש! קיבלתי. נראה לי. יש! מה זה? לא בואי. לא יודע מה זה, אבל לא משנה. בוא נראה מה זה. בוא, אני חי ממנו בדול בלייד עכשיו? ציני? בוא נה, את לא רוצה... מניאק, בוא לפה. אתה רוצה, אתה מרביץ לי?
תראה, אתה מרביץ לי? אני רואה אותך מרביץ לי. תמות, תמות. בוא נה כפרה, אני לא חבר שלך. לא מזיז לי, אתה יודע, לא מזיז לי. שיט, איזה כן, למה דיברתי? תמות, תמות. יאללה, הנה הוא מת, הוא מת. יאללה, הנה יש עוד קצת, יאללה, עוד קצת. לא יודע מה זה עזור לי, אבל בסדר. יאללה, תמות, תמות. 1, 2, 3. 1, 2, 3. זהו. נו מסריח. יאללה, דול בלי. יאללה. הנה, אחד מת, יאללה. מה, למה בן אסיס? לא משנה. יאללה. וואי, שקט אני. אוקיי, בואי ניקח את זה. אני יודע, אני יודע שזה היה שמה. אני באתי לקחת את הכסף. אני אקח את 500 אלף האלה שיהיה לי. יש לי גם 39 מיליון בג'ט ו-143 מיליון באלומיניוס. וגם איזה 57 מיליון בקייזר. איפה זה? מה רציתי? כן. תגובה. אז בואו. נתיח 30, ניקח 2. ודק. איכס, מה הפן? דק. אוקיי. זהו, שאנחנו עושים עכשיו נלבש אחד כזה. לבוג זה מעלים לי זה. לא. מה עם זה? רגע. נו, נו, אני אקח את... אקח את... איפה זה? זה זה? כן. לא משנה, עזבו. יש! 31. 2, 3, 24, 25, 26, 36 וחצי, ורבע. בואו נראה, עוד לא הבחלתי את המקפות, תביאו לי שנייה אוויר, חבר'ה. אוקיי, בוא נראה מה זה לובלי רינג, אסטינג. אוי, מה זה פינק פאמל? אוי, חזק. מה זה בעצם עוזר לי בדמייג' נראה לי. אוקיי, אני מרניקה את זה פה, נשים פה 10 ושם גם 10. 7, 8, 9, 10. ואת השאר נשים בפורט טרנספרסר. טרנספר. אוקיי, עכשיו נשים את הסקילים ואת הכל. וזה נשים עכשיו. מה שאני עושה בעצם מעביר את זה, זה פה. זה עכשיו את זה.
פה ואת הפער טרנספרנסים לשים באף, אני לא צריך אף, אף, ואבדוק שהכל עובד, שאני מכיר למתקפות. אוקיי, 30 יש לי פה, בוא נלך לראות אותם. איזה מחזק אני, אני אנג'ליק בוסטר. אוי, לא, אני חושב שזה סתם להעיף אותם, אז אני חושב שאני אשים את זה פה ואת זה ואת זה פה. איי, תודה לכם שצפיתם, ואני חושב שאני אמור את הפרק הזה של היום. See y'all, bye.